כן, או שנחכה? כן. טוב, בסייעתא דשמיא אנחנו נמצאים באמצע תהליך שהתחלנו אותו התחלנו את הסדרה הזו, אבל לפני שבועיים התחלנו בצורה קצת יותר ממוקדת לדבר על רמת הציפיות שלי מעצמי ורמת הציפיות שלי מהחניך, מהילד שלי, כאשר אני מגיע לבדוק קודם כל איך אני מתנהל מול הילד, והאם קודם ברמה הכי בסיסית, אמרנו שאנחנו צריכים לבדוק את עצמנו, שכוח, איך אנחנו נמצאים בזמנים רגילים, מה התגובות שלנו לילדים שלנו, זאת אומרת, אני קראתי לזה מצבים נינוחים יותר, זאת אומרת, מנוחה, קראתי לזה, מצבי מנוחה, ואיך אני מגיב לילד בזמנים של כעס, האם אני בחיים מדי פעם כועס, אז אולי בקריית מלאכי לא כועסים. כועסים יותר. אבל בשאר אזורי החיוג בארץ יש כעסים. אז איך אני מגיב כאשר אני בכעס? זה דבר ראשון, לבדוק את עצמי. עכשיו אני צריך גם בהמשך לכך לבדוק את החניך או את הילד. מה אני מצפה ממנו בנורמה? מה אני מצפה מהילד שלי? ובהתאם לכך לבדוק האם בכלל אפשר לצפות ממנו משהו. זאת אומרת, הבאתי דוגמה שיעור שעבר, מי שזוכרת, שהילד שלי, אני לא אוכל מצה על השולחן. בפסח. נזהרים אוכלים מצה בתוך שקית. כן? מכירים את המנהג. אוכלים. והגיע הילד שלי, מצא חן בעיניו היין שהיה על השולחן, והחליט לעשות מנהג ישראל ותיק. לטבול. זה לא מנהג ישראל במצה לעשות את זה, מנהג ישראל לעשות את זה, יש מנהג כזה, אצל חלק מהקהילות, מנהג עתיק, לטבול את החלה ביין. כאילו יש להם אפילו אמירה שאומרים איזה פסוק. יש כזה מנהג. אז הילד החליט לעשות העתק הדבק למצה. הוא מצא חן בעיניו המנהג הזה. הלך והכניס לתוך יין, שמה לעשות, היין הזה לא היה יין שפרינגר, ולכן הוא היה מעורבב עם מים. ומה אני עכשיו עושה? כן, אבל במים, הלכתית, יש פה זה עניין רציני. אחת הסיבות שאנחנו משתדלים לקחת יין מיינן, זה כי הוא לא מוסיף שום תוספת, כולל לא מים. יינן כמו ספרינגר, כזה חסיד. יש עוד, אני לא עושה שיווק לאף אחד, יש עוד חבר'ה שעושים, אני לוקח משפרינגר, זה אני מכיר. אחרים לוקחים כנראה ראיתי עוד פרסומת, אני לא זוכר מי עוד עושה, אבל מי שרוצה פרסומת, שיעלה לנו את העניין, נעשה לו פרסומת חינם, לכל הפחות ההתחלה. אבל לזה אני לוקח משפרינגר, אחד הסיבות זה כי אני יודע, מכיר את הבן אדם, אני דיברתי איתו, יודע מה הוא מכניס, מה הוא לא מכניס, יש פה נטו, יש לו יין מבושל גם, כי אתה לוקח יין לא מבושל, אז בין היתר יש בזה מעלה, חוץ מהלכתית, יש מעלה לפי הרמב"ם, שכל כאילו שיהיה יין לא מבושל, לפי הרמב"ם, אבל בפסח בפרט יש פה מעלה שאין פה יין, אז אם חלילה יש מצב זה כמו שאומרים, אין את החשש. אבל הילד עשה לי את זה, אז אמרנו שבוע שעבר שזה מטריף, אפילו הייתה פה איזו אימא שאמרה שהיה לה סיטואציה כזו בפסח השנה. היא באמת, היא לא סיפרה לנו מה היא הגיבה, גם לא שאלתי, אבל אני משער שהיה עגמת נפש. ונשאלת השאלה איך אני מגיב לסיטואציה שכזו. אז אמרנו, משלם בין כמה ילד, נכון? כשילד שלי עושה את זה בגיל 2, יכול להיות שאם אני אדם שאימפולסיבי, אני מיד מגיב בצעקות. יש מצב. פה כולם מתוקנים, אבל אנשים כמוני יכול להיות שיגיבו באימפולסיביות, יש מצב. אבל באמת, כשאני קצת חוקר את העניין, אין לי ציפיות מילד בגיל 2, אני יכול לנסות ללמד אותו שאסור לעשות את זה, אבל לא הסתכלתי שנייה, ניגש לבד, עלה על כיסא, הוציא מצה מהקופסה. אצלי לכל הפחות הקופסאות לא על השולחן, נכון? לא אוכלים, אז יש בצד, על מקום, אבל הוא לא פראייר, עלה כיסא, הוציא מצה, ראה זה, הגיע, סידר את העניין. מה אני אעשה? אני אקח את זה ממנו, יכול להיות שהוא יצעק, אבל אין לי עצבים עליו, ציפיות. בגיל 2, אני לא מצפה שהוא יבין שיש פה בעיה. כשהוא עושה את זה בגיל 5, אולי הוא לא מבין את הבעיה, אבל הוא יכול להבין שיש בעיה. זאת אומרת, אולי הוא לא מבין את הבעיה ההלכתית.
זה מנהג, זה מנהג שבנוי על רעיון מסוים, של הרחקה מחשש. אז הוא לא מבין את כל ההרחקות, את כל הנימוקים ההלכתיים גם למנהגים, הוא לא מכיר. אבל הוא כן מסוגל להכיר שאם אבא אמר לא, אמא אמרה לא, אז לא, אמור להיות לא. אז אמרנו שבוע שעבר שאנחנו עושים טבלה, מי שזוכרת, שצריך קודם כל לבדוק מה אני מצפה מהילד. אבל גם טבלה לעצמי, אז חילקנו את זה לשתי סוגי טבלאות שאנחנו צריכים לעשות. טבלה אחת אני בודק את עצמי קודם כל איך אני מגיב. כי אם אני מגיב באימפולסיביות, ויש הורים שעושים את זה גם לילדים בגיל 2 שמתחילים לצעוק על הילד. אז אתה יכול להגיד לו, לא, אסור, זה חלק מהרגילות והחינוך, אבל אתה לא באמת אמור להיות עצבני עליו, הוא ילד בגיל 2, מה הוא מבין? בסדר, והוא ניסה, זה אמרנו פה לפני 2 שיעורים, או 3 שיעורים, שהמדרש אומר שילד מגיל 2, מגיל שנה ומעלה, מה הוא, איך הוא נקרא? זוכרים? מדרש אומר, מגדירים אותו חזיר. עד גיל שנה מלך. מגיל שנה עד 3, כאילו, זה חזיר. מגיל 3 עד, לא זוכר איזה שנה, גדי. למה? אז המדרש אומר, מדרש, חז"ל, שעד גיל שנה הוא מלך. מה הוא אומר? אמא קמה באמצע הלילה בשבילו, כמו מלך. מגיל שנה, אומרת המדרש, עד גיל 3 הוא כמו חזיר. מה זה חזיר? חזיר, הוא מחטט איפה שזז. גם בהשפתות. אז הילד מגיל שנה הוא מתחיל להיות מחטט. פותח לך ארונות בלי שליטה, פותח מוצרים בלי שליטה. זה חז"ל, חז"ל אומרים את זה. אז יש לי הבנה, זה... הוא בן 2, מה אני רוצה ממנו? אז אני אלמד אותו, זה חלק מהחינוך, הרגילות הראשונית, שלמדים אותו מה זה לא, ולא זה לא. אבל גם בעדינות, בהכלה, זה מתבקש. ולכן אמרנו צריך לבדוק איך אני מגיב. פה אני רוצה עם זה להמשיך גם כלפי עצמנו, כלפי ההורים וגם כלפי הילדים. ואני רוצה ללכת הלאה לפי הרבי רייץ, עוד כמה נקודות שאני צריך לבדוק מה אני דורש מהילד שלי. אמרנו בגיל 2 אני לא דורש מהילד שלי יותר מדי, נכון? מה כן? אז תחילת העבודה, אומר הרבי רייץ, צריך להיות לנו סוג של היררכיה. זה סוג של פירמידה. מה אני מצפה מהילדים שלי? הוא אומר, האלף בית שאני מתחיל לצפות מהם, זה מותר האדם מן הבהמה. במובן שניקיון, גם ילד קטן, מסוגל להתחיל להבין שמלוכלך לא יורדים מהכיסא אוכל, לפני שאמא בייבי וייפס, או לא יודע, הם קוראים לזה מגבונים לחים, או ברז, לא משנה איך אתם עושים את זה, אבל לאט לאט הוא מתרגל בהתחלה זה, לאט לאט הוא מתרגל שמלוכלך, והוא מגיע, אני בעיניי זוכה לראות את זה, שילד קטן בגיל 2 פלוס, מגיע להורים, מבקש, אומר ביידיש שמיציג, מלוכלך, הוא מבקש, נקה, כן, כן, הם רוצים לעשות בהכל, אבל זה מגיע, הם באמת מבקשים, כי הרגלת במשך זמן, התרגל, ידיים מלוכלכות, לא הולכים הלאה. אז ראשית החינוך, זה רגילות, אני מדבר היום על רגילות גם כן, בהקשר של חינוך, אבל ראשית החינוך, מה שאני מצפה מהילד לכל הראש, זה לא פרק תניא בעל פה, זה בהמשך, מצפה ממנו, להיות מנץ', במובן הכי בסיסי, להיות אדם, במובן הכי בסיסי, שזה, הרבי רייץ מגדיר את זה כניקיון, צניעות, דברים בסיסיים, אתה יודע, מתלבשים, רק באמבטיה, דברים בסיסיים, אני מנץ', אני אדם. אז זה בתחילת הדרך. שלב ב', זה כבר מתחיל להיות, כמו שאומרים, אפשר בשנתיים מתחיל לשים את זה על השולחן, אבל בגיל 3, 4, 5 יותר ויותר זה מתחיל לצוף, זה שלב שאתה מצפה מהילד שיהיה לו דרך ארץ. אמא אמרה לא, זה לא. ולעמוד על זה, אפילו על דברים, יכול להיות שאת עשית טעות שאמרת לו לא על משהו מסוים, אבל כרגע אחרי שאמרת לו לא, אז לא זה לא. אבל לא עם ו', אלא לא עם א'. זאת אומרת, לא באלף רבתי, צריך להיות לא זה לא. וכן, עכשיו עושים את זה, אז עושים את זה. עוד נדבר מה אני מצפה, כמה לעשות כן ומה לעשות לא. זה מאוד קריטי. אבל קודם כל, באופן כללי, זה שלב ב' בחינוך. זה דרך ארץ, משמעת, סדר. סדר בחפצים שלך, שלך, בארון שלך, כל ילד בדרך כלל יש לו את הארונות שלו, את המגירה, או אפילו את זה. סדר, זה דברים הכי בסיסיים שמתבקשים לדרוש מילד,
וכמובן תלוי גיל, כמו שאמרנו. מה שלב שלישי? ככל שהוא מתבגר עוד יותר, שלב שלישי זה כבר, אתה מצפה מהילד בתורה ומצוות, זה כבר גיל מתקדם יותר. איזה גיל? אז אדמו"ר הזקן מקום אחד מביא 5, 6, מקום שני הוא מביא 7, שתי מקומות שהוא מדבר על זה, בהקשר של גיל חינוך, זה מתחיל, אבל הרציני גיל חינוך, שאתה מתחיל להרגיל אותו בהרגלים, ממש לגמרי זה מתחיל, אני אומר, בגיל צעיר כבר לומדים אותם להגיד בריך רחמנא דייעיב פיתה, בריך מרא דאי עלמא, כן? את הלשון שם. מלכה דעלמא, יפה מאוד, אני לא אומר את זה, ילדים אומרים את זה. יפה. אז דייעיב, איך לא שומע? יעיב, איך יעיב? מלכה דעלמא, מרא דאי פיתה. מרא דאי פיתה, יפה. אז כן, אתה אומר לו, תבריך רחמנא דמלכה, זה מה אתה אומר לו. וכתב זו מילדים. שיר של חנוכה שהילדים תדמיין. בריחת רבים. אוקיי, זה בהתחלה, אבל זה לא גיל חינוך. בגיל חינוך אני מלמד אותם ברכת המזון. מה זה גיל חינוך? זה טרום גיל חינוך. משש. אז אדמו"ר הזקן מביא את זה לפי ההתפתחות של הילד. זאת אומרת, יש ילדים שבגיל 5-6 הם כבר בשלות, שהם יכולים לזה. יש ילדים ש7, אבל 9 זה לכולי עלמא אצל גיל. אבל לפני זה בדרך כלל בין 5 ל7 זה הטווח גילאים שאצל רוב הילדים, איכשהו באמצע הם כבר בגיל, שאתה רואה סוג של יכולת. כן, כן, בשלות פנימית. שתי הכלי שלי דוגמה, יש להם עיכוב שפתי. אבל כאילו, כן כדי להגיד איתם, לא? כדי ש... אבל צריך לבדוק עד כמה, לא שיהיה עומס. כשאתה רואה שהבן אדם נשבר, זה צריך... אני לא אומרת הכל כמובן, אני אומרת חלק משהו... זה צריך למצוא בגיל הזה, לדעת עד כמה הוא מסוגל, אבל כן צריך, כמו שאומרים, בצורה כזו שכבר ניגע בזה, לא להעמיס יותר מדי מצד אחד, ומצד שני כן להרגיל, ומה שמרגילים שזה יהיה לגמרי. זאת אומרת, הורים שמגיעים ויום אחד אומרים איתו כל ברכת המזון. ומחר אין לי כוח, אז יאללה, תגיד ברכה ראשונה ואחרונה. זה אחת העוולות הכי גדולות שעושים לילדים. זה שיבוש ברגילות, ניגע בזה הערב. מה? אולי באמת זה לא שייך לנושא. הילד שלי בן 4, כאילו, אני רואה שלפעמים זה מה זה, כאילו, מציעים איזה פרס או משהו, גם למרות שכאילו זה לא אמור להיות פרס, ברגעת המזון בסדר, כאילו לא תמיד זה בא לו בטוב, ואז לא בא לי גם להיות כזאתי, תגיד ברכת המזון, אז בגיל 4 את כל ברכת המזון? כמו איזה מוזרה, את מה שהוא יודע מהחדר, כאילו, זה על ה... מה בכיתה שלנו לומדים? לארץ ועל הברכה הראשונה, אחר כך, זה כמעט, כאילו, בוא נגיד, זה חצי כזה. אבל יש שם איזה, זה לוקח איזה כמה דקות, נשאר את זה. כן, זה בשירה, זה לוקח יותר. בגן עושים את זה גם. בגן אומרים כבר את ה... בטח, גם של 3. גיל 3. אז זה את העולם כולו בטוח. בטח. זה תלוי גם כן. על הארץ לא, כל הגנים פה, אני הייתי גם בצהרון, גם בגנים ירושלים, נכון, ירושלים, ירושלים, הרחמן הוא יברך. את אדוננו, כן? הרב מברד דונן. גם הבן שלי, אני חושבת שהוא ממש ממש, או שאני אתן לו להגיד רק את המשפט בריך, או שהוא לא יעשה כלום. אז בוא ניגע בזה, אוקיי? בוא נעשה קודם את הסדר, אז ניגע בזה בפרטי. ודאי. אבל פה אנחנו ניגע בזה היום, ניגע בנקודה הזו. הרב ריאץ אומר, זה קו דק כזה, חבל דק, בין מצד אחד לוותר לילד, לרצות לוותר לפעמים כאילו, וואו, זה יותר מדי בשבילו, לפעמים זה להקצין, באמת שאתה רוצה יותר מדי להעמיס עליו, ולא זה טוב ולא זה טוב, צריך באמצע. באמצע זה תלוי הגיל גם כשלא בא לו טוב. זאת אומרת, מצד הרגילות, אז זה ניגע כבר. אבל קודם כל, באופן כללי, אמרתי, שלב א' זה מותר האדם מן הבהמה, מה שמתחיל ללמד אותם בגיל צעיר כבר צניעות, נקיות, לא יוצאים החוצה בצורה לא לבוש, דברים הכי בסיסיים. שלב ב' זה דרך ארץ, משמעת, סדר. שלב ג' זה תורה ומצוות. אוקיי? זה ככה רב ריאץ מחלק את זה באופן כללי ל3 שלבים מרכזיים. עכשיו, כשאני מצפה את זה מהילד, אני כל פעם לא יכול להימלט מזה שאני צריך לבדוק שאני באמת מצפה ממנו בגלל שזה נכון, ולא בגלל א' כאן קצר רוח. זאת אומרת, אני לא מגיב ודורש ממנו בצורה כזו שהוא לא עשה את מה שצריך לעשות. אז לפעמים אני אמרתי דרך ארץ, כן? לפעמים אתה בעצבים, כי עצבנו אותך בעבודה, יותר גרוע אם זה בבית, ואז
הילד יותר מדי זמן דיבר אליך כבר, אתה מתפוצץ עליו בשטויות, וכביכול בשם דרך ארץ, אוקיי? או במשהו אחר, וזה קריטי מאוד כל הזמן לבדוק את המבחן, שאני יודע מה אני מצפה ממנו, ובמקביל אני יודע איך אני מגיב ומתנהל, האם אני מתנהל בצורה נכונה או לא. שוב פעם, אמרנו שבוע שעבר, שיעור שעבר, מה זה? יפה, אמרנו שאני גם מעצמי לא מצפה אותו דבר כמו שהשכן שלי, ועל זה אני ארצה היום קצת להרחיב גם בנוגע לילדים וגם בנוגע לשכן, אני רוצה להתחיל בסיפור. סיפור מהחיים. יפה, אז דיברנו שצריך במקביל, זה חינוך במקביל, כי אם אני לא אהיה מודע לעצמי, אז יכול להיות שאני אעשה הרבה טעויות בשם החינוך כביכול, ואני הורג את הילד כי אני קצר רוח, כי יש לי טרדות, אז שוב פעם, אז אני לא אצפה מהילד ציפיות שאני לא יכול לעמוד בהן, וזה קשור גם לברכת המזון וכדומה. אדם, הורה, שרואה את השכן שלו, כבר מקדם את הילד שלו יותר מאת הילד שלי שהם לומדים באותו כיתה, אם אתה לא יודע שיש לך פנאי וזמן כמו שיש לשכן שלך, אל תתחיל בדברים שאתה לא תוכל לעמוד בהם. זה כל דבר צריך להיות מדויק, ולדעת לא להיות העתק הדבק, כי בעניינים נפשיים, ובפרט בעניינים חינוכיים, אין העתק הדבק. וכשאתה פועל על פי העתק הדבק, במקרה הפחות, כמו שאומרים יחסית, הפחות רע, יצא לך ילד דוס ממוצע, זה הפחות רע, היותר יצא לך אחד שיבעט בך, מה זה אומר ילד דוס ממוצע? אתה גדל ילד, שהוא גדל על נורמות חברתיות, כל היהדות יכולה להיות נורמות חברתיות, אז שוב פעם, הרגילות יש לו, אבל אין לו את הנשמה, ואז זו בעיה מאוד גדולה, כי הרגילו אותו שכך נוהגים. ובחינוך, הרב ריאץ מביא כמה דברים מאוד מאוד מעניינים, שהוא אומר, עד כמה יש שוני בין אחד לשני, ובהתאם לכך רמת הציפיות שלנו, הוא אומר, לא רק בהשפעה סביבתית, משפחתית, אפילו אחת הדוגמאות שהרב ריאץ מביא, זה כל כך מעניין, הוא אומר, אי אפשר לצפות מילד שגדל בעיר קטנה, שיש מעט תושבים שגרים שם, לילד שגדל בעיר גדולה שיש יותר אי שקט, ואי שקט משפיע בהכרח על המצב הנפשי, ולכן אתה לא יכול לצפות מילד בקיבוץ או ביישוב, כן? רציתי להגיד בכפר חב"ד, זה כבר לא יישוב היום, זה עיר, בהגדרות של פעם. אבל אתה לא יכול לצפות מילד שגדל עם סביבה רעשנית וצעקנית, שיש מה לעשות, זה משפיע על הנפש, והרב ריאץ אומר שאפילו על האדם שגר, על ההורה זה משפיע. אז צריך לראות שזה מאוד מאוד מותאם מה שאתה מצפה. אז יש דברים אלמנטריים בסיסיים, שאנחנו אומרים זה שווה כפר חב"ד לירושלים, במובן של כאילו כמה אנשים גרים שם. אבל יש דברים, בפרט בהתפתחות של למידה וכדומה, שם אסור לך לצפות אותו הדבר מכל מקום. כי זה בהתאם לבית ספר שהוא לומד, לנורמות שהוא רואה בסביבה שלו, מעבר למה שהוא רואה בבית, זה תלוי הרבה מאוד משתנים שאתה לא יכול להתעלם מהם. אז אני לא יודעת כמה באמת אני צריכה כרגע אני לא אענה על שאלות פרטיות, בסדר? כי זה בלתי אפשרי. אני רוצה לקחת את הסדר מסוים, אחרי זה אם יישאר זמן בשמחה אני אנסה לענות. כן, אבל זה טבעי, כל אחד שומע משהו, לוקח את זה אליו. זה טבעי, אבל כרגע אנחנו קודם כל נסרטט בסרטוט כללי. אז אני חוזר. כשאני עושה את השאלה הזאת, המבחן הזה, מה אני מצפה מהילד? אחרי שאמרתי שבאופן כללי יש שלושה שלבים כלליים של מותר האדם מן הבהמה, משמעת, סדר, ניקיון ותורה ומצוות, אומר הרב ריאץ, אני צריך להגיע ולהתחיל לבדוק ולבחון גם את עצמי וגם את הילד. באיזה מובן? א', כמה פנאי יש לי טכנית, וזה כבר נגענו בשיעור הקודם. טכנית זה אומר, האם אני אדם לומד תורה, שכאילו הפרנסה שלו יכול להיות בצמצום, אבל מסתדר, אז יש לו יותר פניות נפשית להשקיע בחינוך. זאת אומרת, הוא חוזר הביתה רגוע, זה לא עול ולחץ, ולא רואה חשבון, ולא זה, ואין עבודות שהוא צריך להשלים, הוא רגוע. לבין אחד שהוא עובד. עכשיו, בין עובדים, הרב ריאץ אומר, יש הבדל בין שכיר לעצמאי בשפה שלנו היום. זאת אומרת, בין אחד שיש לו עבודה קבועה, מסודרת, תלוש, שזה, פחות או יותר, הפניות הנפשית היא יותר גדולה מאחד שהוא כל הזמן בעבודות, שיש תקופות
מאתגרות, לפחות פחות מאתגרות, תקופות שצריך לתת, להנפיק דוחות, מה לעשות, מטבע הדברים, אחד שהוא עצמאי, יש לו הרבה כאבי ראש שאין לאדם שכיר, גם בין העובדים. אז רבי בריאץ אומר, אותו הדבר, אתה לא יכול לצפות ממך, אסור לך לצפות מעצמך, שתהיה כמו השכן, שהוא עצמאי, שהוא שכיר, ואין לו את הכאב ראש שיש לך. למה? כי מה קורה כשאתה מצפה מעצמך מעבר למה שאתה? זה יתפוצץ. וברגע שזה יתפוצץ, עדיף קצת יציב, בריא, מאשר הרבה לא יציב. כשאתה מצפה מהילדים שלך והולך על דרגות גבוהות, וכמו שאומרים, חבל על הזמן, ואתה לא מסוגל לעמוד בזה, זה בסופו של דבר יתנקם, גם אם זה יתנקם לא בילד, כי אתה מאוד מאוד תהיה זהיר, אז יתנקם בבן זוג או בבת זוג, בהכרח זה ישפיע גם על הילד. איכשהו, אם זה בעקיפין, אם זה בצורה ישירה יותר, אסור לך לצפות מעצמך יותר. צד שני אומר רבי בריאץ, אסור לך לצפות מעצמך פחות. מה הסיבה שאנשים כן מצפים מעצמם יותר או פחות? רבי בריאץ קורא לזה בשפה הידועה שלו, אהבה עצמית פראית. אדם שלא מקורקע, אדם שאין לו מודעות עצמית. ופה הייתי רוצה לגעת בזה לפני שנמשיך הלאה, יש מושג שנקראת תדמית עצמית. התדמית שלי. חלק ניכר מהאנושות שבויה בידי התדמית שאני פיתחתי לעצמי. על בסיס מה אני פיתחתי לעצמי תדמית כזו או אחרת? על בסיס או חינוך שקיבלתי, ההורים שלי בבית שמעתי שזה המודל של אדם מצליח, של אדם משכיל, של אדם מוצלח בחיים, אז או זה, או בהמשך החיים החברה, הסביבה, בוא נקרא לזה בשפה שלנו היום אצל הישראלים, מי זה אדם מוכשר? הייטקיסט. זאת אומרת, לקחתי משהו, יכול להיות שאני עובד בהייטק, ואני לא מתאים להייטק נפשית, כי העבודה שלי היא יותר עם נפש. ואני עוסק בתכנות כזה או אחר, ואני הורג את עצמי, אבל אני שבוי בתדמית. כי אם לא, החברה תסתכל עליי, ואוטומטית אני אסתכל על עצמי ככה. זה נקרא שהשיקוף העצמי שלך זה באמצעות הסביבה. אדם שהוא נמצא במקום כזה, בדרך כלל קשה מאוד שהאדם הזה יהיה לו את היכולת להיות מדויק, מה עליו לצפות מעצמו, ומה עליו לצפות מהילד שלו. ובהכרח שהוא יעשה טעויות, השאלה היא איזה טעויות, האם טעויות משמעותיות מאוד, או טעויות שהקדוש ברוך הוא יעזור שזה לא יהיה כל כך משמעותי, אבל בהכרח שיעשה טעויות, כי הוא לא מקורקע. זאת אומרת, האדם שכבול בידי התדמית שלו, האישית שלו, התדמית העצמית שהוא בנה לעצמו, הוא מסכן גדול מאוד. והמסכנות הזו גם סוחטת אותו מדי יום ביומו. עכשיו, התדמית העצמית הזו היא לא רק שלפעמים היא סוחטת אותך באובר, לפעמים זה גם להפך. ואם אתה מצפה מעצמך בהתאם לסביבה, למינוס. אוקיי? בוא נגיד שהסביבה לא משקיעה בילדים. אצל הסביבה, הילדים חוזרים מבית הספר, מיד שולחים אותם לאיזה חוג כזה או אחר. בקיצור, לא משקיעים בילדים. ואתה, יש לך יכולת להשקיע בילד, לכן מצופה ממך להשקיע בילד. והילד צריך את זה, אבל אתה לא נותן לו את זה, כי אתה אומר לעצמך, חלק מהתדמית יכול להיות גם למינוס, כאילו, אתה אומר לעצמך, זה הנה, משפחת זה, משפחת זה, משפחת זה, ברוך השם, יהודים טובים, ככה, עולם כמנהגו נוהג, ככה נוהגים, אז למה עליי להשקיע יותר? סתם דוגמה קלאסית לזה. בדור שלנו מעט מאוד אנשים, אתה רואה אותם יוצאי דופן בלימודים, בגיל צעיר. כך לימודי קודש כדוגמה. כמה אנשים גרים פה בנחלה? כמה משפחות גרים בנחלה? פחות או יותר, סדר גודל? 500, 700, 1,000? 1,000 משפחות, אוקיי. גדול מכפר חב"ד או קטן מכפר חב"ד נחלה? גדול. אם זה גדול, זה מעל 1,000. יותר גדול, אני חושבת שזה הכי גדול. אז אם זה מעל 1,000 משפחות. אז גרים פה, לפחות אני יודע סדר גודל, גרים פה 1,000 משפחות. אתם מכירים קצת את הקהילה? הרבה חדשים, אוקיי. אבל מה הישנים? בואו ניקח את הישנים, כן? בואו נחדש את הישנים. כמה אתם מכירים ילדים בגיל 15 שסיימו מינימום חצי ש"ס? ושולטים במאות מאמרים. זה בחצי שעה, מה עם חיטת? חיטת, את אומרת. מה עם חיטת? אתם יודעים שמצד הטבע האנושי, ילד שהוא קצת מעל הממוצע, מסוגל בגיל 15 להיות אחרי סיום הש"ס. לא בעיון, בפקיעות. שפה החז"ל זה בגירסה, לא בעיון. מאוד פשוט, יכול לצאת לכם סדר יום מאוד מסודר. למה אין הרבה ילדים כאלו? לא בגלל הילדים, בגלל ההורים. כי לא מצפים... אתה מצפה, ולמה לא מצפים? כי זו הנורמה.
כי גם אנחנו לא פה. חלק זה גם אנחנו, אבל חלק מאיתנו גדלו לפעמים בבתים שלא יכולת לדרוש. בסדר? חלק בעלי תשובה, אז לא רלוונטי. חלק הם לא בעלי תשובה, הם דוסים, אבל גדלו בבית מאוד לחוץ, ועוד עניינים, יש המון סיבות. אבל אם אתה בודק באובייקטיביות, זה מאוד מאוד קל. אני עשיתי בדיקה כזו, מדגמית, על כמה ילדים, שהם היום בגיל 10-11, והם יודעים כמה מסכתות בעל פה בש"ס, תלמוד. הם לומדים רמב"ם 3 פרקים, הם לומדים חיטת חוץ מהלימודים בחדר, אני מכיר, אישית. זה לא אלופים, זה פשוט, ההורים, ובהשגחה פרטית גם כמה בסביבה כאלו, הציעו להם הצעה, אולי תיקח את זה, הם כמובן עשו, אחרי שעושים מסכת הראשונה, עשו מסכת עם כל המשפחה ובשר ועניינים, חבל על הזמן, תדעו את זה, אבל בלי לחץ, הציעו הצעה, ואמרו לו, הנה, קח עכשיו לך פרק זמן של חצי שעה, תגיש שזה רק חצי שעה ביום. ואם מותר לך לשלם על זה לילד? אז זה עוד סיפור, לא ניכנס לזה כרגע. עדיף לא לשלם בכסף. לשלם אבל לא בכסף. פרסים כן. גם משנה איזה סוג פרסים, או גם כרטיסים ששווים כסף בחנויות ספרים, יש... אבל לא כרגע, מה? זה מה שהרבי אומר שכאילו שתורה יותר מכל הסחורה. כן, אז אני אומר, צריך להפעיל ראש איך לעשות את זה, כי אחרת הם הופכים להיות אנשי עסקים בגיל צעיר, וזה לא בריא. אז בואו ניקח שוב פעם את הדוגמה. אז למה אין הרבה כאלו בקהילות? ואם היה הרבה כאלו בקהילות, הייתם יודעים. בואו יודעים את זה, חברים, זה צ'יק צ'ק, זה מתפרסם דבר כזה. מעט מאוד. הנה עכשיו בישיבת בית שמש, זאת אומרת, יש בחור מהענש, הוא נכד של אחד השלוחים, איך קוראים לו? לא זוכר את השם של סבא. שני הסבים הם מוכרים יחסית, כי הם בפעילות ציבורית. קיצור, הוא עכשיו עשה בחור בישיבה קטנה, עשה סיום על כל הש"ס. אישית אני חושב, לא בגרתי עדיין, אישית אני חושב שזה הרבה תלוי חינוך, זה כי לפחות הסבא אחד הוא תמיד חכם גדול מאוד. ואני משער שהבן שלו לא מכיר את הבן שלו, את הסבא אני מכיר, אני משער זאת אומרת, אבל למה אין הרבה כאלו? לא כי אין הרבה כאלו נפשות, אלא כי החינוך הוא שואף למינוס בחלק מהמקומות. כי כל החברה לא עושה, אז לא צריך ככה לעשות. מה? סבים כאלה. לא, אז אני אומר, הסבא, בגלל שהוא לא צריך להיות תמיד חכם בעצמך, צריך להיות אדם חכם. לדעת, להגדיר, זה יכול להיות, אדם, אתה צריך שיהיה לך אהבת תורה, לדוגמה, כן? אבל אהבת תורה יש לכל יהודי. גם עמי הארצות רוצים שהילדים יהיו תלמידי חכמים. זאת אומרת, יש להם אהבת תורה. ואלו ברמה של מי ששקוע בתורה, אבל יש להם אהבת תורה. אז למה הם לא כאלו? כי הם לא מאמינים שזה אפשרי. אתה לא מאמין, אז במילים אחרות, הציפיות שלך לפעמים הן יותר מדי גבוהות, שאתה מצפה מהילד שלך, כמו שאומרים, להקפיד הקפדות וחומרות, או לפעמים שואף למינוס, אבל כל פעם זה מגיע מתדמית שזה לא אתה. ברגע שאתה מכיר את עצמך על המעלות ועל המגרעות, אז מה שקורה שהציפיות שלך מתחילות להיות ציפיות מותאמות, כי אתה לא מספר להיות מי שאתה לא. זה משהו שהוא גם דינמי, זה גם משתנה, שוב, אם אתה השם שם אותך עם הילדים, אתה שלך פרנטות, אתה יודע איך לכוון אותם תוך כדי תנועה, זה לא שעכשיו אני מודע, ומחר יש לך עוד מודעות, זה משהו אינסופי. אתה באדם מכיר את עצמו עד הסוף, ואז הוא התחיל לא, יישר כוח על העיירה, אני רוצה להסביר את זה. זה כל הזמן מודעות, זה כל הזמן. אבל יש מודעות בסיסית, לזה אני מתכוון. אני לא מתכוון לשלמות, מודעות בסיסית. לא, אני לא מודעות בסיסית. מודעות בסיסית, הכוונה היא, עוד פעם אני שומע את עצמי, המודעות הבסיסית הכוונה היא שאני לא בודק את עצמי על פי אמות המידה של החברה. ובהתאם לכך אני מודד את עצמי לפי האמת. אז לפעמים אני עוד רואה שזה גדול עליי, מה שהחבר שלי עושה, אז אני לא אדרוש את זה בעצמי, זה לא נכון לדרוש את זה, זה יהיה עבירה שאני, זאת אומרת, עוול. עכשיו בואו נתקדם הלאה, איך אני דורש? זה רבי רץ מחלק את זה באופן כללי, יקחו את זה באופן פרטי כל אחד למקומות שלו. כי זה הרבה יותר פרטי ממה שהרבי מביא באופן כללי. באופן כללי הוא מחלק את זה בין, כמו שאמרתי, אנשי עסקים למי שלא אנשי עסקים, בתוך העסקים, איזה סוג אנשי עסקים? הוא מביא איפה אתה גר. הוא אומר, זה לא רק משפיע עליך, זה משפיע על עצמך. כי לפעמים אתה גר במקום שהציפיות שם הן כל כך נמוכות, שאתה יכול לצפות קצת יותר, אבל לא הרבה יותר. כי מה לעשות? אתה מושפע חברתי. האדם, בשפה של הרמב"ם, האדם הוא מדיני, האדם הוא חברתי. ומכוח זה שהאדם הוא חברתי, הוא מושפע מהחברה. מעט מאוד אנשים אינדיבידואליים, שממש כמעט ולא מושפעים מהחברה, יש. ויש מחקר אמריקאי שנעשה על אינדיבידואלים, זוכרים שציטטתי את זה, זה סדר גודל של 20%, 18.5%.
באוכלוסייה האמריקאית. זה אומר 80% הם לא כאלה. אז רוב האנשים מושפעים חברתית, אתה כן יכול להתעלות, אבל אל תקפוץ כמו שאומרים, כמה קומות מעל. צריך שזה יהיה בהתאמה, אוקיי? זה א', יישר כוח. ב', יש לנו נקודה נוספת, שהיא לא פחות חשובה, זה שאני לא יכול לצפות מהילד שלי משהו שזה לא אני לגמרי. אני יכול לצפות לו משהו שזה לא אני, אבל לא לגמרי, ואני אסביר מה אני מתכוון. אדם שאומר לילד שלו, למה אתה מבזבז את הזמן? תעשה משהו מעצמך, והוא רואה את האבא, יושב על הספה, קורא עיתונים, טלפונים, אני לא עיתונים, וואטסאפ, טלגרם, לא יודע איזה עוד רשתות הוא נמצא, וכל הזמן מרפרף. זה נראה לכם, אפשר לדרוש מילד לא להיות, זה מספר, אני לא מאמין שיש פה אנשים שהם ככה בבית, קשה לי להאמין, כי אני ממש רואה את זה כאנשים אבלים לגמרי, כאילו טיפשים בסדר גודל שצריך טיפול פסיכיאטרי, לא פסיכולוגי. כאילו קשה לי להאמין, זה כל כך הזוי להיות בצורה קיצונית ככה, בגלל שראיתי דברים כאלה, אז אני אומר, ראיתי אנשים כאילו שאומרים לילד, נו, אל תדבר בתפילה, והם מדברים בתפילה. כאילו, למה שהילד לא ידבר בתפילה, אם האבא מדבר בתפילה? זה פשוט. אז אמרים לפעמים, מה, אני אהיה מושלם, ואז אני אדרוש ממני להיות כזה? לא. יש דברים, שרבי אמר את זה פעם, שמעתי את זה מרב זלמן בנוטי, סיפרתי לך את זה פעם, שהוא שמע את זה משפיע בברינוע, כבר שכחתי את השם, לא רבניסט, זה משפיע פחות ידוע, שהוא סיפר לו שהוא היה ביחידות אצל הרבי, והרבי שאל אותו, נראה לי הפוך, הוא שאל את הרבי, האם אני יכול לדרוש מהתלמידים משהו שהוא לא אני? אני בעצמי לא כזה, אז איך אני יכול לדרוש מהתלמידים להיות? שאל אותו הרבי, אתה אבל מאמין שצריך להיות כך? אם הוא שואל את זה חשוב, יפה, יפה מאוד. אז הרבי שואל אותו, אתה מאמין שצריך להיות כך? הוא אומר, כן, אני מאמין, אבל קשה לי, אני עדיין לא שם. הוא אומר, אם אתה מאמין באמונה, כאילו אתה באמת בטוח בצדקת דרכך, אבל אתה עדיין לא שם, מותר לך לדרוש את זה מהתלמיד. אתה צריך לדרוש את זה מהתלמיד. אבל אם אתה דורש משהו שאתה לא מאמין בזה, זה אסור בתכלית היסוד. לא משנה כמה דבר נכון וחשוב וצדק, אם אתה לא מאמין בזה, אל תדרוש משהו שאתה לא מאמין בזה. שזה אומר, במילים אחרות, אני יכול לדרוש מעבר, לא יכול לדרוש בצורה קיצונית שאני מתנהג X ואני דורש Y, אתה לא יכול להיות בצורה של ניגוד מוחלט, כי אז, א', משהו שהוא בהמשך נדבר עליו פחות היום, שהרבי מדבר שצריך 3 דברים מרכזיים ביכולת לשנות חניך, ילד. זה הערכה, אהבה, בין האבא לילד, בין המחנך לחניך, הערכה, אהבה ואמון. אין הערכה ואין אמון במחנך, בהורה, אם אתה רואה כזה ניגוד עניינים קיצוני, שהוא דורש א' והוא בעצמו מתנהג ב'. אם הילד לא יודע מה אתה עושה בחדר, יש לך חדר משרד משל עצמך, הוא חושב שבזמן הפנוי אתה שם לומד את הרמז על הזוהר. ואתה בינינו גולש ב-COA או בחב"ד אינפו. אבל הילד לא יודע את זה, ואתה כן מאמין שאסור לבזבז את הזמן, בסדר. אני מבין שאתה מחנך את הילד לכיוון מסוים, כי אין פה ניגוד עניינים קיצוני מוצער, ואתה כן מאמין שצריך לצאת, אתה מה לעשות, התרגלת ככה, וקשה לך להתגבר על זה, אתה צריך לעבור טיפול להתגבר על בזבוז זמן, אבל בסדר. אבל אם אתה יושב מולו וככה מתנהל ביום יום ודורש ממנו ב', אתה גורם לילד, הוא קולט שהיהדות זה מסחר. במקרה הטוב הוא חושב שזה רק מהשפה ולחוץ, כי צריך ככה לדבר, כמו אנשים שמגיעים להתוועדות, אני חושב שאצל נשים פחות יש את זה, אצל גברים אפשר יותר לראות את זה, או שגם אצל נשים יש את זה, אתה רואה מישהו מדבר על משהו, ואתה רואה שהבן אדם הזה, כמו שאומרים, רק אם נתנו לו רמקול צריך לדבר עכשיו. זה הכל. כאילו, הוא לא שייך למה שהוא מדבר בכלל, זה עושה בחילות. אתה יושב בהתוועדות, זה פשוט בחילות, אתה לוקח עוד משהו רק בשביל להוריד את הבחילות. זה קשה לך לשבת ולשמוע משהו בצורה קיצונית, ומישהו שאתה רואה שזה, לצורך העניין, זה חלק מהטקס. יש טקס שצריך להגיד כמה מילים, צריכים ככה, צריך לדבר, בן אדם הזה לא אוחז בכלום. אז נכון, יכול להיות שהוא כן מאמין בזה, אבל בכל זאת זה עושה בחילות, זה אומר לך מניסיון, זה עושה בחילות. כן, אבל אני לא הולך ללמד א' ולמד ב', בוא לא נצמד למילים. נצמד לתוכן, לרעיון, זה קשה מאוד לאדם רגיל לקבל ממך, שאתה מתנהג בצורה הפוכה, זה קשה מאוד. עכשיו, יש אנשים שאצלה, מה זה? כן,
זה נכון מה שהם אומרים. משפיע גם עליו. נכון, נכון, את צודקת, לכן אני אומר, כמו שאומרים, היו שואלים אותי בקהייה, לתת לו רמקול או לא, הייתי אומר, תיתנו לו רמקול, אבל לא כל הזמן. כי יש שם אנשים שרוצים, כן, יותר, זה גם אחד לכן לפעמים מביאים להתוועדויות, תראו ככה, החלק הטקסי של ההתוועדות, י"ט כסלו, כן? חלק הטקסי מביאים מרצים טובים, או שרטורי מוצלח וזה. ההתוועדות עצמה מביאים בדרך כלל חסידים. כי יש את הטקס, וזה חלק מהעניין. חשוב שאנשים ישמעו, וזה יהיה טקסי ויפה ומרשים ומכבד ומכובד, אבל תכלס, אחרי זה אתה רוצה להניע אנשים, אתה מביא מישהו שיש לו קצת לחלוקת. כי אם לא, זה קשה. מה זה? שהוא חי את כל הבלגן ועדיין הוא חסיד. כן. כן? כן, שהוא יהיה דוגמה, מודל, מתוך האמת. יפה, ואז זה יותר מזיז אנשים. אז כך בבית פנים, אתה לא יכול לצפות משהו קיצוני ממשהו שזה לא אתה. אם זה לא קיצוני, כמו שאמרתי, בחדר פנימה לא יודעים עליו, מותר לך וגם זה בהתאם. הרבי אומר ככה, כמו שאתה מצפה מעצמך לדעת איפה אתה חי, באיזה אזור, באיזה סביבה, ובהתאם לכך, כך גם לילד. לדוגמה, אם אני בחדר של הילד שלי, הרף לימודים בחדר של הילד שלי הוא נמוך מאוד, אסור לי, גם אם אני רואה שמצד הכישורים שלו הוא מוכשר ביותר, אני צריך בזהירות גדולה מאוד מאוד בחוכמה, בערמומיות, בתחבולות תעשה לך מלחמה, אני צריך בערמומיות למשוך אותו לכיוון הטוב, אבל לא בצורה חד משמעית, ולא להגיד אתה מצופה ממך כך, כי אם הוא חי בסביבה, שכל הסביבה שלו בחדר הם לא כאלה, אם כל הסביבה שלו בחדר הם לא כאלה, ובבית כנסת שהוא מתפלל שהוא משחק איתם עם הילדים, הם לא כאלה, והסביבה היא לא כזאת, יש פער קיצוני, בין מה שהוא רואה לבין מה שאתה משדר לו, ואז זה בדרך כלל מסוגל, לא אומר שבהכרח, אבל בדרך כלל זה יביא לשבירה, אוקיי? או שהוא קצת יפתח תכונות אנטי-חברתיות, או שהוא ילך לכיוון, כמו שאומרים אתה, הוא לא יקבל ממך יותר. מה זה קשור אנטי-חברתי? כאדם חברתי. אנחנו מדברים על נורמות חברתיות או על... נורמות חברתיות בקהילה שלי, בקהילה שלי. נורמות חברתיות אנחנו... לא על כאילו הלימוד. לא, נורמות חברתיות גם בהקשר של לימוד. אבל אם נגיד הם לומדים איזה משהו והילד יודע, הם יכולים לזכור משנה ומה הבעיה שהוא, כאילו זה... אין בעיה, כל מה שזה לא קיצוני. זאת אומרת, אם אתה לדוגמה מצפה ממנו להגיע להישגים, אתה מצפה, אתה לא רק אומר, הלוואי שיגיע ואז אני אברך את ממתק, אתה דורש, בונה לו איזה לוז של לימודים. בצורה כזו, זאת אומרת, יש פה הדרכה מאוד כן, חריג. זאת אומרת, הדרכה מאוד ממוקדת, זה לא מדבר על, כאילו, אם הוא יכול ומקבל ממתקים, זה בסדר, אני מדבר איתכם שאתה מצפה הכוונה היא שיש לי פה איזה יעד, ויש לי את הדרכים שאני פועל איך להגיע אל היעד, זה מאוד מסודר, כמו מבצע צבאי. ככה זה החיים, כן? כשאתה רוצה לדרוש משהו ממישהו, אתה צריך לבנות לו איזה תוכנית. אז אם אתה בונה לו תוכנית לא מותאמת, זה שובר. פה אני רוצה לגעת בנקודה עכשיו נוספת, שלב הבא. כל ילד, מעבר לנורמות החברתיות וסביבה חברתית שמשפיעים עליו, יש לו תוואים מולדים בעייתיים, ותוואים מולדים טובים, טוב ורע מולדים, ויש דברים שהוא יתרגל. אז פה יש לנו מעלה גדולה. אם יש לנו ילדים צעירים, אני עכשיו יכול להרגיל אותם. על זה מדבר בחלק המרכזי השני של השיעור שלנו, יש לנו את הטבע המולד, ויש לנו את הטבע הנרכש. זאת אומרת, רגילויות מול טבעים. טבע, הילד שלי בטבעו שתלטן. יש דבר כזה? לא, יש דבר כזה. טיפוס שתלטן. מה קורה איתי כשאני רואה את זה? יפה, אז את פה, כמו שאומרים, את על דרך המלך. אבל אני פגשתי אימא, שילד אחד שלה יש לו טיפוס מנהיגותי, אבל מטבע הדברים הוא גם שתלטן, לא קטן. והיא ממש לא הסתדרה איתו, לא סבלה אותו יותר. כי היא לא סובלת שתלטנות וזה, היא לא סובלת. יש לו נפש עדינה בתחום הזה, לא סובלת את זה. והיא ראתה בו אם כל חטאת. כי זה מגעיל. יפה. אז דבר ראשון, אני צריך, לפני שאני מתחיל לדרוש מהילד שלי, אמרנו שבוע שעבר, אני צריך להבחן את מצב. יש את מה שאני דורש ממנו. כמו שאמרנו, 3 השלבים שדיברנו מקודם, אבל אחרי זה באופן פרטי, אני לא דורש מכל הילדים אותו הדבר, כי אני מבחן את מצבו. א', לפי הטבעים שלו. כשאני רואה טבע כזה אצל ילד בגיל 3, 4, 5, אפילו 7, 8, מה אני אעשה? אני אגיד לו בפנים, זה מגעיל השתלטנות שלך?
זה בעדינות, יש כאילו שאומרים בילד בשפה קצת פחות אשכנזית. זה כמו שאומרים, הם אומרים, דוח לילד בפנים, כאילו בום, אתה כזה. הוא נולד כזה, מה את רוצה ממנו? למה הקדוש ברוך הוא נתן לו את זה? אז כמו שהיא אמרה. תחפש את הטוב, יפה מאוד. לארגן, אם זה בבית, אם זה בחיידר, יפה מאוד, תיקח את עצמך, את המידות שלו, תתחיל לעצב אותם, זה עבודה, לא קלה, אבל תסתכל על זה במבט ממעוף הציפור, למה? למה אנחנו מתבאסים לפעמים? א', כי קשה לנו, למה קשה לנו עם זה? כי אם יש לי עוד ילדים אחריו, הוא תורס אותם. אז א', קשה לנו. פעם, פעמיים, שלוש, אתה מתאפק, ואז מגיע איזה שלב שאתה לא ישנת הרבה בלילה, עבדת קשה. והתינוקת גם העירה, אז כמה פעמים בלילה, ואז אתה מגיע, וזה אומר לך כבר קצה לשון, בפנים אתה כבר מסתכל עליו בעין, עקומה בתכונה הזו. ואז אתה אומר לו, תפסיק להיות כזה. א', אתה נותן לו לגיטימציה לזה, כאילו זה מי שאני, גמר. תפסיק להיות, הוא מבין, אני כזה וזה מי שאני. אז עוד יותר ייתן לו לגיטימציה לפתח את זה, ואת המודעות לכך, ועץ הדת, החטא של עץ הדת היה, אומרת החסידות, עצם המודעות להני. כשאתה מודע לעצמך יותר מדי, אתה מעצים את העצמך הלא מתוקן. לא כל פעם מודעות עצמית היא בריאה, צריך לדעת לעשות את זה. חייבים מודעות עצמית מצד אחד, שאני צריך לדעת איך לעשות את זה. החשיפה למודעות העצמית צריכה להיות מאוד זהירה. ואז אם אתה עושה חשיפה למודעות העצמית שלך, בין רגע לילד, מודעות העצמית שלו, אתה יכול להרוג אותו. הוא יתחפר במקום הזה ועוד ירגיש טוב עם זה, מצד אחד, וכשהוא ירגיש לא טוב, הוא יגיד, זה אני. והראיה, אמא שלי אמרה לי, אני ראיתי ילד שאמר, אני קמצן, התברר שההורים שלו ראו שהוא לא אוהב לתת לו ממתקים, האחים נותנים לו ממתקים לאחרים, והוא לא אוהב לתת. אמרו לו, וואי, איזה קמצן אתה, ואחרי זה, שנים אחרי זה כבר התגאה, אני קמצן, וההורים אמרו לי, אין שאלה, חד משמעית, אני קמצן. אז